אדם מחפש להאמין במישהו, שהוא אומר, תראה, אני רוצה מישהו להאמין בו, שמה שהוא אומר לי שיהיה קדוש, אז פתאום שאותו אחד שאתה רוצה להאמין בו עושה איזה דבר שלא נראה לך, אתה אומר, רגע, למה עשית? אבל אתה, מה אכפת לך למה הוא עשה? אתה, אם אתה מחפש להיות רובוט שמאמין, אתה אומר, למה הוא עשה? מה הוא עשה? מה זה לך מה הוא עשה בכלל? נגיד ששאלת אותו למה עשית, כדי להבין, אמר לך, אין לי תשובה, אמר לך, זה לא אין לך, זה לא אין לך. אבל הבן אדם צריך לבוא לא מתוך מקום שהוא רוצה להאמין, מתוך מקום שהוא אומר, הבן אדם הזה יכול לחדש לי משהו? כן, אני שומע אותו. לא, אני לא שומע אותו. זה לא משנה מה הוא עשה בכלל. אפילו הוא פושע הכי גדול בעולם. עכשיו נותן הרצאה. הוא יכול לחדש משהו? אנחנו נשמע אותו, לראות שהוא פושע. אז מה אם הוא פושע? זאת אומרת, אם הבן אדם מנסה להיצמד באיזה אימג', אז זה מאוד מפריע לו שהאימג' שהוא רוצה להיצמד בו עשה משהו שנראה לו לא מתאים לו הסטנדרטים שלו. אבל אם המטרה של הבן אדם זה כמטרה כנה כדי ללמוד, אז מה אכפת לך מה הוא עשה? אתה תבדוק מה איתך, מה קורה איתך, לא מה הוא עשה, למה הוא עשה. רגע, למה עשית? למה אכפת לך למה עשית? תבדוק מה איתך, אתה בסדר? תבדוק מה קורה איתך, תבדוק מה אתה צריך לשונו בעצמך. או אם אתה לא מבין, למה אני לא מבין? אה? או למה אני לא מבין? לא, למה זה... לא, לא מבין זה לא מבין. כן, למה זה מפריע לי או משהו כזה? כן, פנימה, לא. אבל הרעיון הוא שאם לדוגמה את מחפשת מחפשת מישהו להאמין בו, אז בעצם שאני עושה משהו שלא מתאים לך, למה עשית? למה זה? עכשיו, מה, את מחפשת להאמין בי? אל תאמיני בי, לא רוצה שתאמיני בי. זה מה שהסברתי, זה הניסיון. אבל זה לא ניסיון אם תאמיני בי למרות שעשיתי משהו לא הגיוני ואתה צריכה להאמין שאני צדיק. זה לא הסיפור. אל תאמיני שאני צדיק. מבחינתך, תגידי, אפילו אם, אני לא יודעת אם מה שהוא עשה זה טוב או לא, אבל אני בכלל לא מאמינה בו, אני בודקת בכל מקרה. אז יש לי מספיק מה לבדוק. אז נבדוק את שאר הנושאים. מה הבנת? זה המכוון עליה. הבנתי שאני לא אתבלבל. וזה גם אליי. לא, דרך אגב, זה גם אליי. גם אני אשלח תמיד את התלונות. לפעמים. אני לא התלונתי, אני אהבתי הערה. אחרי, דיברתי על העיקרון. זה גם אדומה, על העיקרון. זה הערה ותלונה זה תלונה, לא משנה, לא? אז מה שהבנתי שבעצם... גם עם המורה הרוחני כאילו שלי, הוא בעצם פועל נגד מה שאני חושב שצריך להיות, מכבד אותי כביכול, או כל הדברים האלה. אני צריכה בכלל להסתכל, אם זאת האמת שלי בכלל, להתקדם לאן שהוא עם עצמי. בלי שום קשר למה שאותו מורה עשה או לא עשה. זאת אומרת, אם יש לי עדיין מה ללמוד שם, ויש לי איזושהי כוונה פנימית להתקדם עם עצמי, בתוך עצמי, אז זה לא משנה אם הוא הרג איזשהו סטודנט, לדוגמה. זה פשוט... כי אם אתה מנסה להאמין, אז אתה אומר, רגע, איך אני יכול להאמין בבן אדם כזה? איך אני יכול לקרוא ספר שכתוב בו כזה דבר? אבל אם אתה לא חפש להאמין, אם בכל מקרה כל דבר אתה בודק לגופו, אתה אומר, אוקיי, זה אני לא יודע אם מותר או צודק, וזה אני חושב שאני יכול ללמוד, מה... כאילו, כל מקרה לגופו, פה אני יכול ללמוד. הצהרה מתחילה שאתה לא, אני רוצה להאמין, רגע, איך אני יכול להאמין בבן אדם הזה? ראית מה הוא עשה, איך אני אאמין בו? אז אתה בכל מקרה לא רציני בכלל, אתה סתם, סתם כאילו... מה אתה חושב? כן, מה אתה חושב? מה אכפת לך מה המורה שלך אמר? הבנו אותנו זה? כן. יש מחשבה שאנשים מוכנים... יש מחשבה שאנשים מוכנים צריכים לעשות דברים טובים... זה סיפור אחר שכבר דיברנו עליו. כן, דיברנו על זה. כן, יש אנשים שרע להם בחיים. למה רע להם בחיים? כי הם חושבים שאלוהים צריך להיות רק טוב. וכפועל יוצא, הם מחפשים מורה רוחני שיסביר להם שהעולם הוא רק טוב. ואז בדרך כלל הוא גם מסביר להם שהעולם הוא רע, ושיברחו ממנו כל מיני סיפורים. אבל בעיקרון, בסופו של דבר, אם משהו קיים, אז יש טוב ורע. לא קיים, אין טוב ורע, קיים, יש טוב ורע. זה, ככה זה עובד. ומורה רוחני, או מישהו נורמלי, אמור להסביר לך איך להתעדת גם עם הרע, כי הוא חלק מהעולם, כי אתה לא יכול, יש גם רע, צריך לדעת להיות חבר שלו, אחרי תסבול ממנו. אז מטבע הדברים, המורה הרוחני לא יכול להיות רק טוב. אז זה רק טוב, מה, הוא מפחד מהרע? מה, הוא לא יכול לכעוס, לא יכול לצאת, רק הרע. כאילו גם אלוהים כועס, עושה הכל, מה הסיפור? ובגלל שיש להם באימג' שהמציאות צריכה להיות רק נחמדה אליהם, אז רואים, גם הוא צריך להיות רק נכבד אליה. לא יכול להיות שאלוהים יתנהג ככה. יש אנשים שמסרבים להכיר בכך שאלוהים הוא גם... מה?
ואני אחדד, אבל אחדד עוד פעם את הנושא הקודם. כי מורים רוחניים רגילים, בדרך כלל אומרים לך, תקשיב, אתה לא מבין, מה שאני עושה זה תמיד מושלם, ואתה זה שלא מבין אותנו. כאילו הם לא מוכנים להגיד שהם לא בסדר, והם רק מגלגלים את האחריות עליך, אומרים לך, זה אתה לא בסדר, אז אומרים לך, יש לך ניסיון, אם תאמין בי למרות ש... אם תחשוב שאני צדיק, למרות שראית אותי שאני לא בסדר או לא. כאילו זה הניסיון שלך, אומרים לך, כן, זה ניסיון, לבדוק אם אתה תמשיך להאמין בי למרות שראית שאני לא בסדר או לא. שזה בעצם שקר. זה בעצם כל הרון של השקר, האם תמשיך להאמין בשקר למרות שראית שהוא שקר או לא. כאילו אתה מחפש את האמת המוחלטת, ואז פתאום אתה מוצא פרצה, ואומר, רגע, זה לא מוחלט. טוב, עכשיו הניסיון שלך זה האם תיתן שימשיכו לדפוק אותך או לא. מה הניסיון? הניסיון הפוך, אם אני אצליח להתפטר מהשקר הזה,